נו, תביאי קצת, יא בונקר. לא רוצה, אתה לוקח מלא. קראת לי עכשיו שמן? קראתי לך בן. טוב, בשקט, נו, אתה מפריע לי במתח. כן, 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 אני מיד שם. איפה השאלה? שים ערוץ אחד, בבקשה. לא, אבא, אנחנו באמת סרט. איזה סרט? הגרחון עושה מסיבת עיתונאים. שימי, בבקשה. סני, אני על זה, ביי. לא, אבא, נו, שנייה. שימי טובה, שנייה. נו, למה לא שומעים? למה לא שומעים? כי אף אחד לא מדבר, אבא. הנה, הגרחון נכנסת. שלום. תודה שבאתם בהתראה כל כך קצרה. היום הוא יום עצוב לי, למפלגה שלי, ולכל אזרחי ישראל. יום שבו מתברר שרמטכ"ל לשעבר תפקד באופן לקוי מן היסוד בניהול מלחמה הוא יום שחור. לפי הפרוטוקולים שאישרנו היום לפרסום, הרמטכ"ל לשעבר אמיר שפע, מי שעד היום שימש כסגן ראש הממשלה, כשל בכל הרמות במבצע ברזל אדום. לא מאמין, מה? הוא נהג בחוסר אחריות כלפי הילדים שאנחנו שולחים לשדה הקרב. הוא העלים מידע ממני ומשאר מקבלי ההחלטות בשטח. אין מצב שהיא ידעה את זה. אני הגשתי למר שפע מכתב פיטורים היום. אין מצב שהיא ידעה את זה, אין מצב. אין מצב, מישהו הדליף לה. בוודאות מישהו הדליף. זה לא יכול להיות. לתת לכולכם ממשלה... סני, תראית את זה? ישרה. אין את זה, החוצה שלו נפריע. אז תעשה לי טובה, תעשה לי טובה, תוציא ידיעה עכשיו שהמסיבת עיתונאים למחר מבוטלת, אוקיי? אתה יודע מה יגידו? מה יגידו? היא פיתרה עכשיו את מספר 2 שלה, ואני מחר לוקח אותו. לוקח את הרמטכ"ל הכושל, שכשיל, גם את הצבא וגם את המדינה. זה לא טוב.